היי, בסרטון הזה אני בעצם אסביר איך להוריד את התוכנות הנדרשות בשביל לצפות בערוץ ובעצם לתכנת. אז בואו נתחיל עם התוכנה הראשונה שלנו, שזה האקליפס, ובנוסף נוריד את ה-JDK. אז קודם כל, בגלל שה-JDK שוקל די הרבה, נרשום Java JDK בגוגל. נרשום Java JDK. גם אם יש לכם, או שאתם לא בטוחים, עדיין תורידו, זה מקסימום יחדש את זה. אנחנו נוריד את ה-Java Platform. ניכנס אפשר להוריד איזה גרסה שאתם רוצים, זה לא באמת משנה. ואנחנו נוריד את הגרסה 66. לי יש Windows 64 ביט, אז אני אוריד את זה. זה אותו דבר, למי שיש לינוקס יוריד לינוקס, למי שיש Mac יוריד Mac. אוקיי, צריך לאשר את זה. בואו נוריד. אוקיי. בזמן שזה מוריד את זה, אנחנו בעצם נוריד עכשיו את האקליפס. לי כבר יש את האקליפס, אז אני אקרא לכם איך להוריד ומאיפה. אנחנו נרשום אקליפס בעצם. אקליפס. ניכנס לאתר הראשי. אוקיי. יש לנו פה כמה גרסאות של אקליפס. אני אישית השתמשתי באקליפס קלאסיק, אבל אפשר להוריד את זה. אני ממליץ להוריד את זה. זה מה שיש לי עכשיו, אני חושב. כן, אתם רואים שזה עם קצת יותר רחבות. אבל בכל מקרה, כי זה שוקל יותר, יש את הדברים האלה. זה שוקל קצת פחות, אז בואו נוריד את זה. אני אוריד 64 ביט, כי לי יש 64 ביט, למי שיש 32, שיוריד 32. נוריד את 64 ביט. טוב, עכשיו זה בעצם מאיפה נוריד את זה. אנחנו נוריד את זה מפה. נלחץ עוד פעם דאונלוד פה. יופי. זה אמור לקחת לנו די הרבה זמן. אחרי שתורידו את האקליפס, זה אמור להיות התקנה רגילה. אם יהיה בעיות, תשאלו אותי, אני אענה לכם. בכל מקרה, אני אעשה כרגע ביטול על האקליפס, ויחזור אליכם שה-JDK יסתיים. טוב, אז אנחנו חזרנו. בואו רק נלחץ על ההורדה. אוקיי, נתקין אותה. זה אמור להיות גם התקנה רגילה שלא אמור להיות איתה בכלל בעיות. אנחנו נשאיר את זה על ה-Development Tools. בסדר. Next. טוב, זהו, זה התקיל לנו את ה-Java JDK שלנו. Close. וזהו, אחרי שהתקנתם את האקליפס, זה אמור לעבוד לכם מעולה. אני מקווה שהבנתם, תנו לייק וסאב. זהו בסך הכל. נתראה בסרטון הבא.